יומד אף למד בית. לפני שנתחיל את הגמרא, כדאי קצת להסתכל בפסוקים, בפרשת אחרי, איפה שכתוב כל הפרשה של עבודות יום כיפור. הפסוק מתחיל ככה. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבותם לפני השם וימותו. ויאמר השם אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת את פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות כי בענן יראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפרבן מכר לחטאת ואילו עולה הקטונת בת קודש ילבש ומכנסי בד יהיו על בשרו ואבנית בד ירגור ומצנפת בד יצנוף בגדי קודשם. זה כאן הארבעה בגדים שהכהן גדול לובש אותם ביום כיפור, שלא כמו העבודות הרגילות שהוא עושה אותם בשמונה בגדים. ורחץ במים את בשרו ולבשם. כתוב כאן הארבעה בגדים וכתוב רחץ במים. טוב, התורה ממשיכה לפרט והיא אומרת והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו ובעד ביתו, עושה עליו עידוי. אחר כך הוא עושה, לוקח את שני השעירים, מעמיד אותם לפני השם ועושה עליהם גורלות. אחר כך עושה וידוי על השעיר שעלה עליו הגורל השם. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו, שחט את הפר ולקח מלוא המחתה גחלי יש מעל המזבח מלפני השם ומלוא חופניו כתור עצמים דקה והביא מבית לפרוכת. נכנס פנימה, אחרי שהוא נכנס פנימה ונתן את הכתורת על האש לפני השם וכולי. אחר כך ולקח מדם הפר ויזה באצבעו על פני הכפורת קדמה בתוך קודש הקודשים, יוצא עוד פעם ושוחט את צעיר החטאת אשר לעם ולוקח את הדם והביא את דמו אל מבית לפרוכת ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר וכיפר על הקודש מתומות בני ישראל ומפישיהם לכל חטאותם וכן יעשה לו אוהל מועד שוכן איתם בתוך תומתם וכולי. ויצא אל המזבח אשר לפני השם וכיפר עליו שזה מזבח הזהב ולקח מדם הפר ומדם השעיר ונתן על קרנות המזבח סביב ויזה עליו ונדם באצבעו שבע פעמים. בקיצור, הוא נכנס לקודש הקודשים, עושה קטורת, אחר כך את הדם של הפר, אחר כך את הדם של השעיר, אחר כך הוא שם את הדם של שניהם על מזבח הזהב בפנים וכילה מכפר את הקודש ותול מועד ואת המזבח והקריב את השעיר החי, עושה עליו עידוי ושולח אותו לעזאזל. טוב, אז גמרנו לתאר את כל העבודות המיוחדות של היום שהוא עושה אותם בבגדי לבן. עכשיו הפסוק שאנחנו צריכים להבין אותו. הוא בא אהרון אל אוהל מועד, הוא פשט את בגדי הבן אשר לבש בבוא אל הקודש וניחם שם. אז הוא פושט את הבגדים הלבנים ורחץ את בשרו במים. אז עוד פעם, פעם שנייה כבר כתוב לנו פה מקווה במקום קדוש, ולבש את בגדיו. מה זה בגדיו? בגדים הרגילים של בגדי הזהב. ויצא ועשה את עולתו ואת עולת העם, שזה העיל שהוא הביא שלו והעיל של העם, וכיפר בעדו ובעד העם. וכולי, והייתה לכם לחוקת עולם, כי ביום הזה יכפר עליכם, וכו'. אם אנחנו מסתכלים רק על הפסוקים בפני עצמם, יש לנו פה, בהתחלה, יש לו את העבודות של קורבן אטומית בבגדי זוב, זה התורה אפילו לא מפרטת כאן, אחר כך הוא מוריד את הבגדי זהב ולובש בגדי לבן לצורך העבודות האלה של הקטורת והפר והשעיר, אחר כך הוא מוריד את הבגדי לבן ולובש בגדי זהב וגומר את כל שאר העבודות. אז לפי פשטות הפסוקים הוא מחליף בגדים רק שלוש פעמים.
זהב, לבן וזהב. בואו נראה עכשיו. תונו רבונו מובר, עונה לא למועד, שזה הפסוק שכתוב אחרי שהוא עשה את העבודות בפנים, של הקטורת והזעת הדם של הפר והדם של הסויר. למה הוא בא? הוא בא אל אוהל מועד. מה זה בא אל אוהל מועד? זאת אומרת, הוא נכנס שוב פעם פנימה. בשביל מה? אינו בא אלא להוציא את הקף ואת המחתה. כי קודם הוא נכנס להקטיר כתורת בפנים, הוא השאיר שם את המחתה ואת הכתורת, עכשיו הוא עוד פעם צריך להיכנס להוציא את הקף והמחתה החוצה. אומרת אז הברייתא, וכל הפרשה כולה נאמרה על הסדר, כשאתה קורא את הפסוקים כולם לפי הסדר של העבודה, חוץ מפסוק זה. שמה? הפסוק הזה כתוב מיד אחרי העבודות בפנים. אז בפשטות משמע, שהוא גומר לעשות את כל העבודות בבגדי לבן, אחר כך הוא הולך ומוציא את המחתה עם אותם בגדי לבן, ואחר כך הוא פשט וטבל ויצא ולבש את הבגדים של זהב ועשה את עולתו ואת עולת מה שנקרא איל שלו ואיל של העם. לא, זה לא מדויק. הפסוק הוא בא אהרון לפי הסדר של עבודה היה אחרי אילו ואיל העם. זאת אומרת, עשה את כל העבודות בפנים עם בגדי לבן, יוצא ומחליף את הבגדים לבגדי זהב ועושה את עולתו ואל העם, ושוב פעם מחליף בגדים לבגדי לבן כדי להיכנס ולהוציא את הקו ואת המחתה, ואחרי זה הוא שוב פעם צריך להחליף לבגדי זהב לעשות תומיד וכתורת של בין הארבעים. מי אמר? מה איתה אם? אומר רב חיסדק, יש לנו הלוכה למוישה מסינא גמירה, חמש תבילות ועשרה קידושים תובל כהן גדול ומקדש בו ביום. כך יש לנו מסורת. ובפסוקים של הלן אנחנו נראה שהתבילות היו כל פעם שהוא מחליף בגד. אז אם כן, והיא כסדרה, אני תגיד שכל הפסוקים הם כמו הסדר, אז לא משכח עשו אלא שלוש תבילות, ואם כן שישה קידושים. אז אם הלוכה למוישה מסינא אומרת חמש תבילות, מוכח שהמחליף חמש פעמים את הבגדים. אז היה חמש תבילות ועשרה קידושים. טוב. עכשיו נראה פירוט. תניא אומר רב יהודה. לפני שנתחיל את הברייתא הזאת רק נדגיש, שיש לנו פעמיים פסוק של תבילה. פעם אחת, שהתורה אומרת, שהוא לובש את ארבעה בגדי לבן ורחץ במים את בשרו ולבשה. שכשהוא לובש את הבגדי לבן צריך לטבול במקווה. פעם שנייה, כשהוא מוריד את הבגדי לבן ורחץ את בשרו במים במקום קדוש ולבש את בגדיו. הפסוק הזה כתוב פה בהתחלה, פשט את בגדי הבד, רחץ ולבש את בגדיו. זאת אומרת את הבגדי זהב. בוא נראה. תניא אמר רבי יהודה, מניין לחמש תבילות ועשרה קידושין שטובל כהן גדול ומקדש בו ביום? תלמוד לומר, ובוא אהרון אל אוהל מועד ופשט את בגדי הבד, אחרי שהוא יצא מלהוציא את הקו והמחתה, ורחץ בשר הבמה במקום קדוש, ולבש את הבגדי זהב בפעם האחרונה, ויצא ועשה. אל אמרת, שכל המשנה מעבודה לעבודה, טעון תבילה. כתוב פה מפורש, שכשהוא פושט את הבגדי לבן ולובש את הבגדי זהב, צריך לטבול. והגמרא תשאל, נראה, זה היה הדרשה של רב יהודה. הגמרא תשאל, אנה מילה מבגדי לבן לזהב, מי אמר שגם מבגדי זהב לבגדי לבן? הגמרא תדון. עכשיו רבי הוא עומד לזה מפסוק אחר. אומר רבי,
מניין לחמש שבילות ועשרה קידושין שטוב אל כהן גדול ומקדש בו ביום? מי אמר שכל פעם שמחליף בגדים הוא צריך טבילה? שנאמר, כתונת בת קודש ילבש. זה הפסוק הראשון. ומכנסי בד יהיו על בשרו, ואבנת בד ירגור, ומצנפת בד יצנוף בגדי קודשם. ולפני שהוא לובש את הבגדי לבן האלה, רחץ במים את בשרו ולבשם. הלמדת שכל המשנה מעבודה לעבודה טעון טבילה. אז אם נשים לב, רבי יהודה למד מהפסוק השני, שמדבר על הורדת הלבן ולבישת הזהב, ורבי לומד מהפסוק הראשון, שמדבר לפני לבישת הבגדי לבן, אחרי הורדת הבגדי זהב. טוב. ואומר, בגדי קודשיהם הוקשו כל הבגדים כולם זה לזה. הגמרא תבאר מה הדרשה פה, והיא תגיד בעמוד ב' שהדרשה היא, שלא רק מבגדי זהב ללבן צריך לטבול, אלא גם מבגדי לבן לבגדי זהב גם צריך לטבול. אוקיי. עכשיו מפרט את הברייתא, וחמש עבודות, זאת אומרת חמש פעמים מחליפים בגדים, תמיד של שחר, בבגדי זהב, עבודת היום, שזה הכוונה לכתובת שבפנים, ולפר והסעיר, בגדי לבן, אחר כך אילו ואיל העם, בבגדי זהב, כף ומחתה להוציא אותם אחר כך בבגדי לבן, תמיד של בן ארבע בבגדי זהב. אוקיי, מקודם הבאנו פסוקים על התבילה, ומניין שכל תבילה הוא תבילה צריכה שני קידושים. תלמוד לומר, את הפסוק הזה רבי דורש, הוא פשט ורחץ ורחץ ולבש. זה שהתורה הכניסה את הרחיצה בין הפשט ללבש, זה מלמד, הרי לפי רבי, לא צריכים ללמוד מהפסוק הזה תבילה, כי כבר למדנו מהפסוק הראשון שכל שינוי בגד צריך תבילה. אז מה הפסוק הזה בא ללמד? הוא בא ללמד קידוש. קידוש אחד כשהוא פושט, וקידוש אחד כשהוא לובש. הגמרא תבאר עם הכוונה דווקא עם הבגדים או בלי הבגדים. רב אלעזר ורב שמעון, הוא לא יכול ללמוד מהפסוק שרבי אמר. ושמהפסוק הזה הוא סובר כמו רב יהודה, שמהפסוק הזה לומדים את עצם התבילה. אז מאיפה הוא לומד קידוש? אז הוא עונה לך, קל וחומר. ומה במקום שאין טעון תבילה? סתם כהן שנכנס בבוקר לעבוד עבודה, מדאורייתא הוא לא צריך לטבול, אבל הוא טעון קידוש. כמו שאנחנו אומרים בפרשת הכיור. ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם מבואם אל אוהל מועד. יחצו מים. אז מקום שטעון תבילה, כשהתורה מצליחה אותו לטבול, סימן שזה דבר יותר חשוב, אינו דין שטעון קידוש. בסדר, אז אתה יכול ללמוד שתבילה צריכה קידוש, אבל אם להלן תמיד שהוא נכנס ביום חול זה קידוש אחד, אז אף כאן קידוש אחד. תלמוד לומר, הוא בא אהרון אל אוהל מועד ופשט את בגדי הבד אשר לבש. למה צריך לכתוב, הוא פשט את בגדי הבד אשר לבש? מה, אני לא יודע שאם הוא צריך לפשוט, אז זה בגלל שהוא לבש אותם? מה תמוד לומר, אשר לבש? כלום, אדם פושט אלא מה שלבש. אלא התורה באה ללמד אותך כאן הקש. להקיש פשיטה ללבישה. מה לבישה טעון קידוש? כמו שאמרנו מקודם, שאם לבישה טעונה תבילה, קל וחומר שהיא צריכה קידוש. אף פשיטה טעון קידוש. טוב, עכשיו הגמרא מתחילה לבאר. אומר רב יהודה, חוזרים למה שהבאנו בתחילת הברייתא. מניין לחמש שבילות ועשרה קידושים שטובל כהן גדול ומקדש בו ביום, תלמוד לומר, הוא בא אהרון אלו למועד ורחץ את בשרו במים במקום קדוש. שזה הפסוק הפעם השנייה שהתורה אומרת לטבול. הלמדת שכל המשנה מעבודה לעבודה טעון טבילה. שואלת על זה הגמרא, אשכחן מבגדי לבן לבגדי זהב, אבל מבגדי זהב לבגדי לבן מיני? עונה הגמרא, אתה יודע לדבר רבי שמואל קל וחומר, מה בגדי זהב שאין כהן נכנס בהם לפני ולפנים, לא כל כך חשובים, בכל אופן לפני שהוא לובש אותם טעון טבילה. בגדי לבן שנכנס בהם לפני ולפנים מנודי שטעון טבילה?
אומרת הגמרא, זה קל וחומר, אבל יש איזה פרחה, היא כלה מפרח. מה לבגדי זהב, שכן כפרתן מרובה, כל השלום משתמש איתם, הם מחפרים. אבל ארבעת בגדי הלבן, זה רק של יום כיפור, זה לא מחפר רק על תומת מקדש וכל השאר. אז אולי זה לא צריך תבילה לפני שלובשים אותם. אלא מאיפה רבי יהודה ילמד שגם לפני בגדי זה לבן צריכים לטבול? אף כלי מהפסוק של רבי, הפסוק הראשון. נמצא שרבי יהודה מהפסוק הראשון לומד תבילה לפני בגדי לבן, ומהפסוק השני הוא לומד תבילה לפני בגדי זהב. עכשיו נחזור להסביר את רבי. אומר רבי, מניין לחמש תבילות ועשרה קידושים שטובל כהן גדול מקדש בו ביום תלמוד לומר, הפסוק הראשון, כתורת בת קודש ילבש ורחץ. אז אתה לומד מכאן, שלפני שלובשים בגדי לבן, שכל המשנה מעבודה לעבודה שטעון תבילה. אומרת, אמר האשכחו מבגדי זוב לבגדי לבן, מבגדי לבן לבגדי זה המניין שצריך תבילה. אתה נדבר רבי שמואל קל וחומר. מה בגדי לבן שאין כפרתן מרובה טעונים תבילה? בגדי זהב יותר חשובים שכפרתן מרובה כל השנה מחפרים איתם, אינו דין שטעונים תבילה? יש פרחה, יקלה מפרח. מה לבגדי לבן שכן נכנס להם לפני ולפנים? אז אם כן נשאר קשה לפי רבי, מאיפה יודעים תבילה לפני בגדי זהב? אומרת הגמרא, היינו, זה מה שרבי יוסיף שם המשפט, היינו דקוטונה ואוי מהבגדי קוידש אין ורוחץ במים. מה זה בגדי קוידש אין? תורה מלמדת מה הסיבה שטובלים, כי הוא הולך ללבוש בגדי קודש. אם כן, כל בגד ובגד, כל, גם בגדי זהב הם בגדי קודש. זה מה שנקרא שכל שהוקשו כל הבגדים כולם זה לזה, כולם בגדי קודש. וחמש עבודות, תומת של שחר בבגדי זוב, עבודת היום, היינו, הקטורת, שחיטת הפר והסויר והגורלות לפני כן, והזעת אדם בפנים, בבגדי לובו, אילו ואיל העם בבגדי זוב, כף ומחתה להוציא אותה מחוצה בבגדי לובו, תומת של בן הבא בבגדי זוב. המנהל שכל תבילה הוא תבילה צריכה בית קידושין, תלמוד לומר, זה לפי רבי הפסוק הזה, שהפסוק הזה מיותר, הוא פשט ורחץ ורחץ ולבש. זאת אומרת, איך אתה לומד מפה קידוש? הפסוק הזה בתבילה כתיב, נכון, אבל אם אינו עניין לתבילה, למה זה מיותר? דנפקי לי מהפסוק הקודם, מבגדי קודש הם, ששם הקשנו את כל הבגדים, והוא עניין לקידוש. ולכתב הרחמור ובלשון קידוש, לומדים מזה עוד לימוד. עקו משמלון, דתבילה כקידוש. מה קידוש צריכים לקדש ידיים ורגליים דווקא במקום קדוש? אומר רשי, שכתוב בה במקום קדוש, אף תבילה צריכה להיות במקום קדוש. ורב יהודה קידוש מנולה. מאיפה רב יהודה, שהרי מהפסוק הזה למד את התבילה מבגדי לבן לבגדי זהב, מאיפה הוא לומד קידוש ידיים ורגליים? נפקלי מהקל וחומר של רב לזה ברב שימון. טוב, אומר רב חיזה, זה שרבי אמר שלפני התבילה יש קידוש ידיים ורגליים ואחרי התבילה, זאת אומרת שצריכים לקדש ידיים ורגליים אחרי שהוא פושט את הבגדים, לפני שהוא תובל, ואחרי שהוא תובל לפני שהוא לובש את הבגדים. זאת אומרת שתי הקידושים כשהוא ערוך. אז זה מפקה מדי רב מאיר או מפקה מדי רב בונו. יש לנו בדף למדלת עמוד ב' מחלוקת רב מאיר ורב בונו. שניהם מסכימים שקודם כל שאחרי שהוא תובל הוא קודם כל מתלבש ואחר כך מקדש ידיים ורגליים, אבל הם התווכחו בקידוש ידיים ורגליים שלפני התפילה. רב בונו אומרים קודם מקדש ידיים ורגליים אחר כך פושט את הבגדים ותובל, ורב מאיר אומר לו פושט את הבגדים, מקדש ידיים ורגליים וטובל. רבי זה לא כמו רב מאיר ולא כמו רבון. מה כמדי רבון עומדילו רבון אמר כשהוא לבוש מקדש לפני שהוא פושט, והיא הוא אמר כשהוא פושט מקדש. ומה כמדי רב מאיר דילו רב מאיר אמר אך קידוש בתרו
שאחרי הטבילה כשהוא לבוש מקדש, והוא אמר רבי אמר כשהוא פושט מקדש. ככה רב חיזה סובר. רב חיזה סובר שרבי זה שיטה שלישית, שהקידוש גם לפני הטבילה וגם אחרי צריך להיות בלי בגדים. אומר רבי אבא יעקב, הכל מודים בקידוש שני שלובש ואחר כך מקדש. מי זה הכל? גם רב מאיר וגם רב אונון. ועוד מעט נראה שגם רבי. מי טיימי? דאמר קרו, או בגישתם אל המזבח. פסוק הזה נאמר בקידוש ידיים ורגליים. מתי מגדשים את הידיים ואת הרגליים? לפני שניגשים למזבח. מי שאינו מחוסר אלא גישה, יצא זה שמחוסר לבישה וגישה. טוב, ככה רב אחי בר יעקב אמר. הוא התכוון גם לדעת רבי. אמר לו רב אחי ברי דרו ולרב אשי, לא רב חיזה איתלי דרב אחי ולא רב אחי איתלי דרב חיזה. כי אם תגיד שהם מסכימים אחד עם השני, אם כן יוצא שלפי רבי צריכים לקדש גם לפני שהוא מתלבש וגם אחרי, אז כל תבילה צריכה שלושה קידושים. אז אם כן, אם כן לרבי אבל הוא 15 קידושים. על כל חור שרב אחי בר יעקב חולק על רב חיזה בדעת רבי. עד כאן דף למד ב'.